כן. טוב, כן. זוג נור ידלה, זוג שנור גולס, זנן deine Kavunas. Die Flug des Jidele schon 2000 Jahre, ja Nachser unerachmunet. Die Flug des Jidele schon 2000 Jahre, die wirst das in ganzen vernichten. Die meist, das Göttingen wird schwagen, wird losen des Udeme Jidele verzichten. Nein, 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 tausendmal als nein. Sie keinmal nicht gewesen, sie keinmal nicht sein. Dus eine sogar dir, jeder ist gewesen, jeder ist gewesen, פינאי ביקאית. טוב, השיר הזה מאיפה הוא? מאמא שלי, מסבתא. ומה הוא אומר? תגידי, לא מפן. השיר אומר שהעולם כבר 2000 שנה רוצה יהודים לרוב, והשם לא נותנת שהרגו יהודים. יהודים היו ועד היום יהיה יהודים. טוב, עכשיו את נולדת? אני נולדתי ב-1921, ב-12 חודש בדצמבר 23, בשבת חנוכה. בשבת של חנוכה, איזה נר זה היה של חנוכה, את זוכרת? לא? מה? טוב, איפה נולדת? בשעשוור. שעשוור זה בקרפטוס. בקרפטוס. נכון, זה היה אז, מי היה שם השולט? זה היה צ'כוסלובקיה. צ'כוסלובקיה, ולאבא? איך קראו לאבא? שלוימה רייזמן. והוא בא מאיפה? משעשוור, הוא נולד בשעשוור. ואבא שלו? אבא שלו גם. כן, ואיך קוראים לאבא שלו? יומן רייזמן. ולסבתא? רבקה גרוס. והם גם לא גדלו בשעשוור. כן. והם היו חסידים של צפינקה רבה. שהוא חגר? הוא היה מרומניה, בסודוש. בסודוש זה לא קרוב קרפטוס. כן, טוב. ואת יודעת עוד, אבא של סבא, את זוכרת איך קוראים? לא? ועכשיו אמא? אמא שלי? כן. היה אבא זינדל. איך קוראים לאמא קודם? לאמא קאט. לא, אבל איך קוראים לה? איך קראו לה? שם פרטי. פייגה. וסבא היה זינדל, קאט, הוא היה כהן. וסבתא היה רוחל, אבל איזה שם השני אני לא יודע. ואיפה הם? הם מכבר שני, מסירמה. סירמה זה ליד קרפטוס. זה היה בשעשוור, זה היה 3 קילומטר אחת מהשני. טוב, בסדר. וכמה אחים היו לך? היה לי, אנחנו היינו 9 ילדים. את הכי גדולה? אני הכי גדולה, ואחר כך היה ביוניברסיטה באמריקה. הוא נולד מתי? ב-24. תגידי כל אחד באיזה שנה הוא נולד, טוב? 1924. בסדר. באוקטובר, בערב יום כיפור. הוא נולד. ואחר כך היה חנה, והיא נפטרה בגיל 10. לפני מלחמה? לפני מלחמה. מתי נולדה? 25, 6, משהו כזה. אחר כך היה אברום. רגע, ממה חנה נפטרה? זוכרת? עין הרע. טוב. עין הרע נפטרה ביום חמישי בגויה, וזה לא. כן, ספרי. בגויה לחנות, היה לנו חנות מכולת, והיה לה בן אחת, והבן נפטר, וזה היה שם כזה שהרבה ילדים נפטרו. והיא ביום חמישי קצת חולה, ביום שישי לקחו אותה לבית חולים. את מי? לאחותי. וביום שישי בערב נפטרה. זה היה, ביום שבת היה שבס הגדול, וביום שני היה ערב פסח. אז לא ישבתם שבעה? שעה אחת. אחר כך נולד אח, אברום, הוא נולד ב-1927. ואחר כך שרה ב-1929. ואחר כך מרדכי מאיר ב-30. ואחר כך חיים הירש צבי. כן. ב-32.
נדמה לי. אחר כך היה יצחק מוישה, אחר כך היה חיה ביילי. שהיא בת כמה היא? מתי נולדה? 36. טוב. הייתה בגיל 8 שלקחו אותנו לאושוויץ. וגדלתם בששווה? ששווה. אבא היה חסיד של ספינקן, נסע לרבה? כן. ואמא באה מאיזה חסידים? זה משפחה? הייתה משפחה טוב חסידית. שם היה רבה אחת. רק ספינקן? רק ספינקן, לא. טוב, ושם גדלתם, לאבא ואמא היה חנות. כן. ב-44 לקחו אותנו... רגע, ב-39 קודם, מה קרה? ב-39 באו גרמנים, קודם באו הונגרים. ב-39? כן. בצ'כוסלובקיה היה, ואחר כך באו הונגרים, ואחר כך באו גרמנים. ואיך היה עם ההונגרים? בין 39 ל-44? ההונגרים באו באוקטובר. כן. ובמרץ ב-14 נכנסו גרמנים. לא, אבל איך הם היו? הם היו כמו צ'כוסלובקיה? הם היו בסדר. צ'כוסלובקיה הם היו 100% יותר מדי טובים. וההונגרים הם הרשו ליהודים להתנהג? הונגרים כבר היו כזה קצת אנטיסמיטים, קצת ככה וככה. אבל כשהם קיבלו אחר כך ב-44 במרץ, ב-19 אנחנו עשינו מצות. והם באו, וכבר היה אותו סיפור. שמה? של האנטיסמיטים שהיה צריך לסגור חנויות, אסור ללכת בכביש, אסור... מתי? מתי זה היה? לפני פסח. באיזה שנה? ב-44? ואחר כך אחרי פסח לקחו אותנו בגטו. באו כבר גרמנים? כן. הונגרים. לא היו גרמנים. לא גרמנים. אבל זה היה כבר מהגרמנים החוק. הם נתנו חוק, אבל הגרמנים עוד לא נכנסו. ולאן לקחו אתכם לאיזה גטו? לסיילוש. יש שם גטו גדול? כן, היה שם גטו גדול, והיינו שם עד מאי. שנייה, לאט לאט. ומה קרה עם הבית וכל החנות? הכל סגרו, לקחו הכל. ומה לקחתם לגטו איתכם? רק אוכל. תפוח אדמה וקצת בגדים, הכל היה צריך לשב, ולקחו אותנו עם סוס, עם עגלה סוס, וככה זה, היינו שם 3 שבועות, אחרי 3 שבועות לקחו אותנו יום שישי תאריך את זוכרת? כן, 25, במאי. ולפני שבועות הגענו באושוויץ. בגטו כל אחד היה ככה. קיבלתם דירה לבד? לא, זה היה הגויים לקחו הכל דריטים, אנחנו ישבנו ברצפה, וכל אחד במשפחה היה אחת חדר בשביל 10 משפחות גדולות, אנחנו ישבנו ברצפה, בלי כלום, והיה קשה. ואוכל היה? אוכל שהבינו מהבית. נשאר? הבינו תפוח אדמה, והבינו קצת קמח, זה היה אחרי פסח, לא היה מה לקחת, תפוח אדמה נשארה. וכל יום בא היה לנו אחת הגדול שהיה לו הרבה אדמה, הוא היה עשיר, לא גוי. הוא שלח כל יום סוס עם עגלה עם אוכל. אז מאיפה הגוי הזה? זה היה הונגרי. מאיפה? מששווה? מששווה. אחר כך שנכנסו גרמנים לקחו אותו גם. ומה... רגע, עכשיו סיפרת משהו על הרבי מסיפינקה. סיפינקה רבי היה... לא, היה איתכם בגטו. היה בגטו, היה בבני דוד, באותו דירה, נשארו לו מיטה אחת, הכל לקחו, פריטים, אבל בשביל רבי נשארו מיטה אחת. אז זה היה סיפור שלם שלרבי היה זכות, כן. שהוא ישב לא ברצפה במיטה, לבד. ואבא היה איתכם ובנימין גם? לא, בנימין היה בבודפסט. בנימין נסע ב-41 לבודפסט, וככה נשאר. למה הוא נסע? הוא נסע עם רכבת. למה? בשביל מה? בשביל מה שכבר היה כזה אנטיסמיטים, ולקחו יהודים לעבודה. הוא כמו ברח מהבית. ואבא נשאר בבית? אבא נשאר בבית, אבא לקחו לעבודה. ב-41
הוא היה עד 43, ב-43 הוא בא ערב ראש השנה, בלי זקן, בלי כלום. היה נורא קשה לנו. אמא נתנה לו אחר כך מפחד שחור, הוא עשה על יד הפנים שלו, שלא ראו שהוא בלי זקן. זה היה נורא קשה. זה אי אפשר לספר מה הרגשנו. ואחר כך שקט, אז הלכו לא בכביש, היה אסור ללכת לכביש, רק בחצרים, ככה לבית כנסת בערב, בבוקר לא הלכו. ורכבת, היה לנו רכבת, 84 אנשים היו באחת קורון. כזה. קורון. וישבנו ברצפה. ואנשים מתו ברכבת או ש? אנשים מתו ולא מתו ולא קיבלנו מים ולא קיבלנו אוכל, כלום. זה היה ביום שישי בבוקר, לקחו אותנו, אנחנו עשינו עוד לחם, הכל נשאר בתור, היה כזה גדול שעשו לחם. תנור. כמו תנור, אבל זה היה תנור עם עץ. ונשארנו הכל והלכנו לרכבת ב-12 בצהריים, לקחו אותנו עם רכבת, ונסענו 3 ימים. יום שישי, שבת, ויום ראשון פתחו ושאלו מי יודע גרמנית, זה כבר היו גרמנים. ושאלו מי יודע גרמנית, אז אבא שלי אמר, אני יודע. מאיפה בידע גרמנית? הוא למד, הוא היה במלחמה הראשונה, אז הוא למד הרבה. ושזה לקחו אותו להביא מים, ואמא נתנה לו סיר גדול, הוא יביא מים, ולכל אחת היה טיפה מים לשתות, ועם זה נסענו. אבא היה חייל במלחמה הראשונה? הוא היה בחייל, כן, הוא יש לי אפילו תמונות מאבא. שהוא? שאני ראיתי. כן. הוא היה קצינית במלחמה. של הונגרים? של הונגרים. הוא התחתן אבל אחרי מלחמה? בטח, הוא התחתן ב-20. והמלחמה... מתי אבא נולד? ב-1893. ואמא? אמא, 1903. הוא היה מ10 שנים יותר מבוגר מאמא. והיה להם סוסים ופרות ואדמה ומכולת וקורשמה, את יודעת מה זה קורשמה? ששותים בירה, יין וזה כזה. מסבר, בר. בר, כן, וזהו. וחייתם טוב לפני מלחמה? כן, היה לנו הכל בסדר, היה לנו יפה בית ויפה, היה לנו נשק והיה לנו הכל. כסף לא היה חסר. כסף היה. ואז אתם ידעתם לאן אתם נוסעים ברכבת? לא, לא ידענו. אתם ידעתם הגרמנים נוסעים ליהודים? לא ידענו כלום. ב-42 לקחו יהודים מפולין, ומישהו לא היה אזרחות הונגרית, אז לקחו. ואמא שלי כל יום ב-11 היה רכבת, 3 קילומטר מאיתנו, אבל לקחנו להם לחם וחלב וקצת אוכל. אבל לא ידעתם מה קורה עם היהודים בפולין? לא. זה לקחו כולם לבאבי יאר. לא. את היהודים ברכבת? שברכבת, כן, היה חלון קטן, ודרך החלון נתנו, זה היה רכבת שלוקחים סוסים ופרות, לא בשביל אנשים. נסענו עם הרכבת עד יום שני בבוקר. ברכבת לקחו אותנו, ואבא היה אח, והיה לו תינוק פיצקלה. היה 6 ילדים, אבל פיצקלה. אז אמא אמרה, תיקח אותו תינוק. איך קוראים לו, זוכרת? התינוק? זה היה ילד, הפיצקלה, אני לא זוכרת. היה שם אחד ביומן, יש 6 ילדים. היה ביומן יותר גדול, ואחר כך היה נכר, ואחר כך היה שיקו, שיה, ואחר כך היה פולי. איך קראו לה הדוד? זלמן. ולאשתו? וורה. והם היו רייזמן? רייזמן. זה היו... מהמשפחה הזאת אף אחד לא חזר? לא. ואז הגעתם לאושוויץ ו... הגענו לאושוויץ, אבא אחת תמיד אמר לנו, מפולין או שמי יודע מאיפה, יהודי, הוא אמר, תיקחו ילד, חבל החיים שלה. ותמיד הלכנו, איך שבאנו, אז
באנו לא רחוק מהקרמטוריום, ובא אחד גרמני והוא אומר שמי זה התינוק? אז אמא אומרת זה של הדודה. אז הגרמני זה אומר חבל, אתה עוד צעירה, אבל היא יותר צעירה מאיתך, אז תיקח תינוק, והוא לקח אותי בחזרה, והגרמני לקח אותי והחזיר אותו בחזרה, ושם היה בדודה, ושהייתה גרה פה בדורה. איך קוראים לה? גיטל. כן. אז היא אומרת, איפה הלכת? אז אני אומרת, איפה אני הלכתי, אני יודעת, אז היא אומרת, תראי שמה, באותו ער ששורפים אחים וחיות והורים, אז אני אומרת, אל תדברי שטויות, מה, שורפים? והם כבר יודו מה יש שם. אני לא ידעתי כלום. שחזרתי... בת כמה היית אז? ב-22. לא ידענו כלום, היינו כמו... בבולים, לא יודעים כלום. ושם סיפרו כבר להם, שבהם שלו מה זה עשה, כזה האש הגדול. זה היה 5 קרמטורים. ראיתם אש או ראיתם? בטח ראינו כל יום, כל הערב, כל הלילה. אבא הלך לעבודה, אמא ואחים וחיות וכל המשפחה. אבא לקחו לעבודה. ואבא אחר כך נפטר בחלומות סוכות. מתי? באיזה שנה? 44. ואיפה הוא נפטר? לא, תמשיך. איפה הוא נפטר? הוא נפטר באושוויץ, בעבודה. היה בא מישהו אחד שהיה מכיר אבא, והוא אמר לי שתדעי שאבא נפטר בחלומות סוכות, אבל באיזה יום הוא לא... אז מתי היורצייט של אבא? מתי היורצייט? יורצייט, אני... בשנה רבה אני אעשה יורצייט. לאבא? לאבא. ולאמא? לאבא ולסבא של אבא ואמא מצד האמא. זה אבא של אמא שלך. אז הם לקחו ל-44 בקווין יער, והוא משם ברח. איך ברח? הוא לא רוצה לספר לי, שבינואר כבר היה בבית, ואצלנו היה עוד גרמנים בתוך כבר. אז הוא יוצא שם בגויים, וגויים לקחו אותו לאיפה יש עצים הרבה. יער. ושם היה בית לזה הגוי, והוא לקח אותו לעבודה שם. טוב. ושם עבד, וככה נשאר בחיים. עכשיו, אנחנו נמשיך. ושם 6 אחים וחיות הלכו לקווין יער, כולם שם הרגו. ואת לא יודעת איך קראו לאחים שלו? לא. ואיך קראו לאבא ואמא שלו? אבא שלו היה אפרים. כן. ואמא הייתה פרידה. חיה פרידה. חיה פרידה? כן. ולפני שמוישי נולד, כן. מוישי שלי, כן. אז הוא בא לחלום, הסבא של... סבא שלך, כן. הוא בא לחלום והוא אמר, אתה יודע, אין לי עוד שם. אז הוא אמר לי, בבוקר, אתה יודע, חלמתי כך וכך חלום, אם יש לנו ילד, אז אנחנו קוראים אותו פרויר משה. אמרתי, לא אכפת לי, יש לי שלמה, זה היה אבא שלי. זה הסיפור. טוב, ואז באושוויץ מה קרה? באנו לאושוויץ. אחרי שלקחו אותך מהקרמטוריום והלכתם לעבודה. הלכתי לעבודה ולקחנו אותנו לאמבטיות, הכל שר, הכל בגדים, הכל נשארו. קיבלנו בגדים עם פסים, ואני עשיתי סוודר, שנה סלחתי סוודר בשבילי, ואיך אני שמתי אותו למטה, ככה גרמניה לקחה אותו כבר, הייתה אישה. ולקחה וההתבדות ואומרת לי, תראי סוודר שלך, אמרתי, אל תגידי לפחות. הייתי בוכה כמו ילדה קטנה. ולא ידעתי שאמא כבר איננו, לא ידעתי מאיפה, לא ידענו כלום. בבוקר כבר ידענו הכל, שבבוקר סיפרו לנו שהיו שם 5 שנים מצ'כוסלובקיה, אנשים היו לחוץ ודברים היו לחוץ. וסיפרו לנו מה היה. ובערב באה אחת בגרמני, היא אומרת מישהו חולה, מישהו כואב לו משהו שאגיד, ויש רופאים שמטפלים בהם. אז היו בנות שכואב גף, שכואב זה, ויצאו בחוצה,
ואחר כך שלקחו הם לקרמטוריה, אז אותה אישה שהיה אצלנו מנחלת, כמו מנחלת, אז היא אמרה, לא קאפו, זה היה בלוק הפצץ, כמו לכל אחד בלוק היה אישה אחת שהייתה אחראית, בבלוק 3, בבירקנו. והיא אמרה, ביום זה אף אחד לא חולה, מישהו רוצה למות, שיגיד, זה הם כולם לקחו לקרמטוריות, ואנחנו כבר ידענו מה זה. עכשיו, מתי קיבלת את המספר? קיבלתי מספר אחרי 3 ימים, הלכנו לעבודה, עבדנו באבנים, היה צריך עם בטיש לעשות איבה, שיהיה אבנים קטנות, חצץ. כן. ואחרי זה לקחו אותנו לסלקציה עוד פעם, ומ10,000 נשארו 530 בנות. בסלקציה או אחרי? בסלקציה, אחרי סלקציה. שאחר כך לקחו אותנו למספר, קיבלנו מספר, והיה לי כמעט לא היה בנות. כן, מה המספר שלך? 9122. באלנגר הייתי. ב-A. ואיך עשו את זה? איך שמת המספר ביד? הנה פה. לא, כן, אבל איך עשו? עשו עם מחט כזה, היה מחט כמו יש עת שכותבים, אבל באותו עת היה כזה נוזלים. דיו. מה שכותבים, דיו. כן. וככה עשו ביד, וככה עשו. אחר כך אחרי יומיים קיבלנו פה גולה, שהיה כמו זירום, כן. כן, שזה נהיה זה. וזה, אחר כך לקחו אותנו לעבודה בחוץ. ומה עבדתם? עבדנו בחוץ עם 50 בנות, עם 5 כלבים, גרמנים, ועבדנו באדמה. מה עשיתם? אז זה היה כזה שבשביל החיילים. שוחות. כן, בשביל לעשות. פעם אחת פעם ביום ראשון הביתה בלאגר, ולקחו אותנו לקחת דם, ולקחו מאיתנו דם. בשביל הדם לא היה צריך ללכת יומיים לעבודה, היינו נורא חלשים, נורא... כמה דם לקחו? הרבה? בשביל החיילים הגרמנים? כן. והיה אישה אחת שהייתה בהיריון, ונורא כעסו למה היא לא אמרה היא בהיריון, שאני בהיריון זה לא היה מתאים לחיילים. אחר כך היא נולדה באותו בלוק, בבוקר היה צריך ללכת בחוץ, והיא לא יכולה ללכת, היה לה תינוק פיסקלה. באו גרמנים, לקחו תינוק, זרקו אותו לכלבים, היד עיניים שלנו, הכלבים לקחו אותו, אכלו. ומה עם האישה אותי? ואישה, שוב לקחו לקרמטוריה. אישה מאיפה, מקרפטוס או מקרפטים. הכרת אותה? לא הכרתי אותה, היא הייתה מסולוטן, אבל אני לא הכרתי, זה היה רחוק ממנו. וכמה זמן היית באושוויץ? זה היה נורא יהודה, זה היה לראות איך זורקים תינוק לכלבים, זה היה 5 כלבים לקחו אותו כמו פיצקה, ומה זה שנעלה. אפילו לא ידעתי איך זה היה. אני תמיד יהיה לי עננה אם אני מדברת שאיך לקחו את התינוק הזה, זרקו כמו כלב לכלבים. ואחר כך היינו שם עד 28 בדצמבר. כמה זמן? ממאי עד 28 בדצמבר. אחר כך לקחו אותנו לברנבזל. עכשיו, מה אכלתם באושוויץ? אכלנו בבוקר, לא היה אוכל, הלכנו לעבודה, ושם קיבלנו חצי ליטר, לא אפילו חצי ליטר, לא היה כזה מים עם כזה שגודל, אם את עושה אותו ביד, אז זה שורף ליד. פרפל. פרפל? כזה משהו. והיה חצי עם חול, ואני לא יכולתי לאכול בהתחלה. היה לי בדודה מצ'אצ'ו, האבא והאימא שלו היו... אבא שלך? אבא שלי והאימא שלה. איך קראו לה?
רוחל. והיא? מה הייתה? והיא אמרה שאתה תמות אם את לא אוכלת. אמרתי אני לא יכולה, אני רוצה למות, לא רוצה לאכול את זה. לא יכולתי. זה היה חצי קרה, ולא היה כף, לא היה כלום, וכל אחד לקח מאותו קרה ושותה ונתן אותו בחזרה. וככה היה כולם, מהאחד קרה, לדעתי עד היום היה קרה בפסח כזה אדם. זה מכזה קרה, שתינו אותו מרק. בערב קיבלנו 5 אנשים, קיבלנו לחם אחד. ועשינו אותו עם חוט שלא היה אחד יותר גדול כמו לשני. הלכנו אותו ל5 וכל הערב קיבל מישהו אחר מהלחם הסוף משהו יש. פירורים. זה היה הסוף כמו יש לחם ולתי הסוף. שזה היה יותר טעים כמו הכל. וקיבלנו כפית ריבה וקיבלנו טיפה מרגרינה, אבל שהביאו מרגרינה והביאו ריבה כבר לא היה לחם. אנחנו אכלנו אותו באותו מקום. לא שמרתם. היינו כל כך רעבים שלא יכולנו לשמוע. אחר כך מישהו שמר לחם מישהו מחר, אז גנבו אותו בלילה. אחד גנב מהשני. הרבה מתו באושוויץ? בבלוק? בטרקנבלזן שם היה מחלה, טיפוס, ושם נשארו ילד כמעט. רגע, הלכנו שם לעבודה. רגע, מאושוויץ הלכתם לברגן-בלזן איך? ברכבת. כמה זמן נסעתם ברכבת? 4 ימים, ואחר כך היינו שם עד 15 באפריל. ומה עשיתם בברגן-בלזן? עבדנו בחוץ. עבדתם גם בברגן-בלזן? כן. בחוץ לחפור? איפה יש עיצים? שלקחנו עיצים לעשות אותו בשורה. עיצים גדולים. 2-3 אנשים, איך זה יהיה עץ, איך זה יהיה כוח. לא היה כוח כך. אבל השם נתן לנו כוח. ושם נורא הרבה נפטרו. היה שם כמו אצלנו בחוץ לארץ, אתה לא יודע מה זה, לוקחים זה שעושים חיטה מזה. בלי בגדים, בלי כלום. והבגדים בחורף, היה לכם רק שמלה? בלי, היה לנו שמלה אחת והיה לנו חולצה אחת. ונעליים? קומביני. נעליים? אם לחצנו שמלה היינו ככה, אבל בערב היה צריך לעשות שמלה ללחוץ אותה ולעשות אותו מיטה. 14 אנשים ישנו במיטה אחת. אז כשיהיה עד בוקר שיהיה יבש. לא היה נעליים היה? הנעליים היה מכזה מעץ. בלי גרביים, בלי תחתונים, בלי מטפחת, בלי כלום. רק שמלה אחת כזה כלום. וברגן-בלזן הייתם? אחר כך בברגן-בלזן היינו עד 15 באפריל, נכנסו אנגלים, וזה היה יום ראשון ב10, ואמרו אף אחד שלא יצא בחוץ, אנחנו מקבלים אוכל, מקבלים הכל, רק שיהיה, אבל היה שם נורא קשה, והיה שם קינים בכל המקום, ואנחנו לא יכולנו, מזה היה טיפוס, מהקינים, ולא קיבלנו אוכל ולא קיבלנו חודש, לא אוכל ולא מים ולא כלום. מתי? בברגן-בלזן. אחרי מלחמה? לפני, באותה מלחמה. במלחמה, כשאנגלים או גרמנים? לא, זה הגרמנים היו. והיה שם בריכה, ושם רחצנו בגדים, ומאותו בריכה שתינו מים, ומישהו שותה, הלך. ומאיפה את שתית? אני לא שתיתי. אז לא שתית בכלל? לא שתיתי, אני לא הייתי, הצמאה שלא יכולתי לשאול. אני הלכתי שם שאני רוצה לשתות, ובא לי רקיע פה, שראיתי מה זה יהיה. הייתי 30 קילו. אחרי? עכשיו, יצאנו כבר זה אחרי הכל, שבאנו בבודפסט היה אבא, לאמא היה אח. וביומן היה שם, ביום שישי אנחנו באנו בבודפסט, וביומן בא לפני יומיים. בנימין איפה כל המלחמה? הוא היה לא תמשיכי, לא חושב. ביומן היה שם 2 כן. והוא עבד שם באחד יהודי שהיה לו בית חרושת עם ריתים.
אותו יהודי היה עשיר גדול, והיה לו בן אחד, ובן נפטר. הם קיבלו שבן נפטר, והוא רוצה שביומן נשאר אצלו, והוא נותן לו כל בית הרושת שהוא יהיה שם, שביומן נותן לו רק לאכול, הוא לא רוצה כלום. אז ביומן באותו זמן הוא אמר בסדר, כשאנחנו יצאנו בחוצה, אז הוא אומר אני לא נשארת פה, אני כבר רשמתי עצמי לארץ, הוא לא רוצה לשבת למטה במקלט עם כל הבחורים, היו צעירים, הם רצו לראות מה יש בחוץ, והם יצאו משם, אז היה כבר מישהו דיבר, וזה היה לא גרמני, זה היה כמו גרמני, ולקחו אותו. ולאן הוא הלך? הלך לאיזה לאגר, הוא לא רוצה להגיד לי, הוא היה 6 שבועות הכל בגרמניה. הלאגר שלו היה בגרמניה, מחנה. עכשיו, איך נפגשתי איתו אחרי מלחמה? אז אני באתי מגרמניה, באת מברגן-בלזן? מברגן-בלזן, יצאנו חודש במכוניות, באוטו, ותמיד קיבלנו אוכל וקיבלנו... עם מי באתם באוטו? מאנגלי, היה אנשים אנגלים שהלכו למלחמה, והם אפילו היה מפה מארץ גם. פגשתם חיילים מפה? כן, פגשנו אחד שהיה מחוץ, והוא מצא שם אחות שלו, וככה אנחנו ידענו שהם יהודים מארץ, היה להם כזה, ופה היה כתוב ישראל, אז אנחנו לא ידענו מה, איפה, חשבנו שזה סתם אנגלים, אבל זה היה יהודים. אני באתי ביום שישי, לאן? לבודפסט, לבית ספר אורנון, ככה קראו בית ספר. מה היה שם בבית ספר? זה היה שם בית ספר, אבל שידעו שאנחנו באים, אז הכל יצאו בבית ספר בחוץ, וקיבלנו שם מקום איפה לגור קודם. והיה שם ג'וינט, והיה שם אוכל בלי, יום ולילה היה אוכל בלי כסף, בלי כסף. אנחנו יכולים ללכת לקחת אוכל מתי רוצים ומתי אנחנו רבים. רק אמרו ששם לאכול ולא לקחת בחוץ. שהיו לפני זה אנשים שלקחו ומכרו אוכל. בגויים. והם ידעו את זה, ואחר כך הם אמרו, די מספיק, אתם יכולים לאכול כמה פעמים אתם מנסים ביום, ולאכול פה ולהישאר הכל מה שיש פה, ללכת בידיים ריקות. רגע, ואז באת לבית ספר הזה? באתי לבית ספר הזה, ובאותו זמן ביומן בא לחפש שמישהו בא. ואני אומרת לחברה, אני הולכת לחפש מישהו מהמשפחה. אז היא אומרת לי, שאנחנו היינו מיד ראשון עד הסוף ביחד באושוויץ ובברגן-בלזן. אז היא אומרת לי, מה את הולכת לחפש? אף אחד לא בא. אמרתי, אני הולכת, אני רוצה לדעות. ובאתי למטה, פגשתי ביומן. ואחר כך בשבת הוא בא לקחת אותי, הלכנו לדוד. ומדוד לקחנו לו תמיד אוכל, לדוד לא היה מה לאכול. לא היה מה, הם קיבלו דירה, חדר אחד, אבל אוכל לא היה. זה היה מלחמה, לא טובה. וככה אנחנו בשבת, ביום שני, אני אומרת לביומן, אני נסע הביתה, אולי יש מישהו, ואני אחזור לבודפסט בחזרה. לא היה צריך כרטיס, לא היה צריך כסף, כלום. והוא אמר לי, את נסע, אם אני מקבלת אישור לצאת לאווירון, לאן הוא רוצה ללכת? פה לארץ, הוא היה רשום לפני שנתיים כבר, באותו מלחמה, רשום שאיך שבא האווירון לקחת הם לארץ. והוא ביום שלישי קיבל אישור שביום רביעי הם יצאו מבודפסט לארץ, אבל לא נתנו להם להיכנס פה, אז הם הלכו להמבורג, בגרמניה בחזרה, ושם היה 3 שנים. הוא כתב לי שהוא לא בלאגר, אבל זה לאגר. ושם הוא פגש אשתו, ניסתי, וככה הם חתנו שם ויצאו. לאן? לאמריקה. כלום, לא היה כלום בבית. גויים נכנסו הביתה או בית היה סגור? גויים, הכל לקחו,
ואני נכנסתי והיא באה השכנה והיא אומרת, באתי לחפש את היה שם גויים גרים בבית או שהבית היה ריק? בית הירק. שזה קיבל מישהו שבשביל הבן שלו שהוא היה בפרטיזנים, אז הוא קיבל להתחתן שיהיה לו בית. הבנתי. והיא באה והיא אומרת לי, זה הבית שלנו. אמרתי, מאיפה שלהם? זה הבית שלי. זה אבא היה פה, ואני גם. לא, זה אני קיבלתי ככה וככה. והלכתי כמו פה יש עירייה, ושם גם היה כזה משרד, ואמרתי, תראי ככה וככה. אז הוא אומר לי, אם את מדברת הרבה, אם את רוצה הרבה, את הולכת איפה שבאת. ואני נסעתי לצולוש, היה שם אחד שכן שהיה לסבתא, בסירנה, הוא היה מנחם מהמשטרה. לא היו יהודים הרבה, רק קצת יהודים באו. אז הוא היה מנחם מהמשטרה, והיה הרבה יהודים במשטרה. ואני סיפרתי לו ככה וככה, קראו לו לבוביץ' לייב. אני אמרתי לו ככה וככה, אז הוא אומר, את אומרת לו במים? אמרתי, בטח שאני אומרת לו, מה, אני מפחדת, זה הבית שלי, וזה. אז הוא לא היה מכוניות, ולא היה רכבת, אז היה סוס עם עגלה, ואנחנו נסענו בתוך חזרה בתוך כבר, מאיפה אני בששווה. ונסענו אותו עירייה, כמו עירייה, ונכנסנו והוא אומר לו, בוקר טוב, בוקר טוב. אז הוא אומר לו, אתה אמרת לזאתי שככה וככה, אם היא מדברת עליך. אני אמרתי טוב בצחוק, הוא אמר לא צחוק, תעשי עכשיו החתימה בשולחן, היה כזה. כן. אז הוא אומר, מה זה? מיד, הוא היה במחר גדול במשטרה, הוא היה, איך אומרים, ראש ממשטרה. אז הוא נתן, הוא אמר, אני רק אמרתי טוב בצחוק, הוא אמר, זה לא צחוק, הם באו הביתה מגרמניה, ואתה רוצה שעוד פעם ירצו לגרמניה, עוד מיד אני שולחת אותך לגרמניה, ותראי איך זה היה טוב להם. הוא נתן אותו, הוא אמר, עכשיו תבוא איתי בחזרה, בסולי שם היה כבר, לכל הבנות, בנים היה בית, בנות לחוץ ובנים לחוץ. ואתה שם אח שלו היה קצת יותר שקט, שהכל היה בלגן גדול, אחרי מלחמה היה אפילו בלגן. וזה היה באוגוסט אני באתי הביתה, והמלחמה ביום 9 במאי נגמרה, אז זה היה עוד, לא היה, הכל לא בסדר. וככה הייתי שם שבועיים, ואכלנו, שתינו, והיינו כמו בלאגר, כמו בגטו. בלי בגדים, בלי כלום. לא קיבלתי בגדים, והכל לקובי מאיתנו. ואחר כך אחרי שבועיים הוא אמר, בואי עכשיו איתי, אנחנו רוצים להיכנס לבית שלך. אבל בית היה ריק. ובאה אחת אישה ואומרת, תבואי אני אתן לך, יש לי ארון שלכם, אני אתן לך אותו בחזרה. הייתה גויה כזה טובה. ואחת אומרת, אני אתן לך בחזרה מיטה שלך. וככה לאט לאט תדעתי הכל, ואחר כך הלכתי לבקר עוד בסוליוש, ושם נתתי הבעל הראשון שלי. חתמנו לזה. איפה התחתנתם בסוליוש? איתי. איך קראו לו? אברום. אברום גולדשטיין. והוא בא מאיפה? הוא, אמא שלו ואמא שלי היו אחיות. הוא הבן דוד שלך? כן. איפה הוא גר? בסירמה. גם בסירמה. אז הכרת אותו לפני מלחמה? בטח. והוא היה גדול ממך בכמה זמן? 10 שנים. ואחר כך אנחנו בנינו בית. חדש, את הבית הזה בששווה. זה הכל, הכל זרקנו, ובנינו בחדש. מאיפה היה כסף? כסף מאיפה? מאיפה כסף היה לנו אדמה, קיבלנו אדמה בחזרה, עם המלחמה, עם הרעיף, עם זה, אבל קיבלנו. הוא היה פרטיזן. הוא לא היה באושוויץ, הוא היה בצבא רוסי. פרטיזן. הבנתי. ואחר כך הוא קיבל הכל, קיבלנו בחזרה את אדמה שלנו, ועשינו, עבדנו, ונתנו לגויים לעבוד, אבל היה זכות שלנו. הבנתי. ואחר כך בנינו בית, ואכלנו
הכל משהו גדל באותו אדמה, ובנינו. ורגע, עכשיו, הפמוטים. הפמוטים היה גוי אחד בכניסה שלהם, והוא היה, איך קוראים לזה? הוא עשה דואר. דבר. כן, הוא הביא הדואר לזה, והוא אמר לי, את יודעת שיש פמוטים בכניסה שלנו, אני תבואי, אני אתן לך בנק, אסור לי להיכנס לכניסה, אני יהודייה. אז הוא אומר, אני מחפשת, יש שם הרבה, ואני מחפשת משהו יותר יפים, אז אני אתן לך. ואני שיביא הכל, אז אני מצאתי מאמא שלי. זה היה מסבתא שלי. אתה יודעת איך קוראים לה? לא, איפה היא גרה? הייתה גרה בפירמה. סבתא שלי, שהייתי בגיל 8-10, אז היא נתנה לי, והיא אומרת, זה היה לפני מלחמה ראשונה, אותו באדמה שהלכו לעשות עם זה נשק. היא נתנה לי, מישהו לקח אותו מהגויים שלנו. ואני הלכתי פעם אני שנה שעשה גלינג, ואני נכנסתי והיו ילדים לבד בבית, גויים, והם יצאו בחוץ עם צעצוע. ואני לקחתי, ובערב בא גויה והיא אומרת, למה לקחתי? אמרתי, מה זה שלה? זה שלי. היה כתוב שם 7. אם זה יהיה 7 זה שלי. ואז היא עשתה ריף, אבל לא אמרתי, את לא עושה ריף איתי שאני הולכת למשטרה ואני אגיד לך. אז היא אומרת, טוב, שיהיה לך. אני לא רוצה טוב. היא פתחה מהמשטרה, שהמשטרה היה יהודי, באותו זמן גם. וזה, ככה. והתחתנתם, ונולדו לכם 3 ילדים. כן, ואחר כך. היה רגע, אדית, פייגי. רגע, אדית נולדה 46. כן, ויש פייגי ב-48. ושלומי ב-50. כן. ואחר כך הוא נפטר. מתי? קיבל ב-51, קיבל דלקת מוח. ממה? שעבד בים, וזה התקיימו בים, ושם נפל אותו מים, זה היה בדצמבר, היה נורא קר, חורף, שבא הביתה והוא לא סיפר לי כלום. אז זה היה יום שני, ביום חמישי הוא כבר לא מרגיש טוב, קיבל חום, לקחנו אותו לבית חולים ואמרו שזה היה לו דלקת מוח. זהו, נגמר. מתי הוא נפטר? ואחר כך הוא נפטר ביום רביעי אחר הצהריים. מתי היורצייט שלו? ב-4 בטייבס. אז זה היה שלי לינואר. איפה הוא נקבר? בסילוש. נשארתי לבד, אחר כך חתמתי. מתי? 44. 54. חתמתי ואחר כך נולדה אימא. רגע, מאיפה? סבא שלי מאיפה? מנרסניצה. הוא ברח מבא ביד, לא היה לו אף אחד, לא קרובים, לא דודים, לא דודות, כלום. הוא היה לבד כמו אצבע. הוא עבד בבית חרושת יחוסים ריקים. כשהיינו בששבט הוא לא עבד. אנחנו לא היינו בקלחוס. היינו ככה, אז הוא עושה ביזנסים וככה חיינו. רגע, ומתי עברתם לברקפס? 59. למה עברתם? שלא רציתי לגור בששבט, ששם לא היה בית ספר כמו צריך, ויהודים, בדודה נסע בארץ, זה גזינית, נשארנו שם 3, אחת נסע בסוליש לגור, ואני נשארתי עם ילדים, מה אני עושה ליד הגויים? אחת דירה, וקנינו דירה ברקפס, וככה יהיה. איך היה החיים בברקפס? היה טוב. היה שם הרבה יהודים? הרבה יהודים היה. היה בית כנסת, היה הכל. לא בית כנסת הגדול. בית כנסת הגדול שם עשו מוזיאון. למה? אבל היה 5 בית כנסת היו בברקפס, אז היה לפני מלחמה הרבה יהודים. לא, אחרי מלחמה. לפני מלחמה היה ישיבה, היה הכל בברקפס. בנימין למד בישיבה? כן. איפה? בציפינקה, בסילוש.
הוא נשאר, לסבתא היה 8 ילדים, והסבא שלי נפטר בגיל 42. היה זבוב, נתן לו ביס, והוא קיבל אדם. הרעל אדם. כן. ונשאר תינוק בגיל חודשיים שהוא נפטר. אבא היה בגיל 2. אז ככה, אני לא יודעת אם למדו או לא למדו, אף פעם לא שאלתי. סבתא, אני שאלתי סבתא תמיד סיפרה לי מסבא, אבל לא סיפרה איך היה. עם 8 ילדים זה לא היה חיים קלים. היה להם אדמה, היה להם סוסים. וסבתא שלי תמיד היה כזה כמו יש פה, בשביל כסף, עושים צדקה, קופה. היא שלחה תמיד לארץ, וזה היה סוד גדול. למה? מהרבה נס משהו כזה היה. כן. היא שלחה שזה אסור היה לשלוח פה כסף. היה מישהו קופאי שהוא בא ולקח כל אחרי ראש השנה, אחרי חגים לקח את הקופה פעם בשנה ושלחו אותו פה לארץ. היה הרבה חילונים, כבר חברים נשמע, היה כבר כאלו שלא הלכו לבית כנסת, לא היה להם פת להם, אכלו טרפה גם ואכלו כל מיני. אנחנו, אם רצינו לאכול משהו כזה בקר, אז הסבא, הבעלי, נסע הרבה ברכבת, ושם הוא קנה אותו ככה בשקט, ששם עשו עגל בלילה, שלא ידעו אף אחד, ושלחו אותו, ובבוקר אף אחד לא היה סימן. ובדרך קצת גם היה ככה, אבל זה היה אנשים מיוחדים. היה אחד יהודי, נראה דתי, ואם היה שאלה לעוף, לפעמים היה עוף עם כבד, היה נקודות, וזה היה צריך לשאול שאלה, כשר אם זה לא כשר. אז הלכנו אליו. ומקווה היה? הוא פתח ספר מקווה היה? לא היה, איפה היה? היה מקווה בברך, במונקצ'בו. ואנשים הלכו שם במקווה, הגברים לא היה. היה מקווה לפני מלחמה, אבל החיילים לקחו אותו. ובמונקצ'בו היה מותר. אחר כך פתחו בחוץ, ודרך החלום נכנסו, ודרך החלום יצאו, לא ידעו שזה היה מקווה שם, זה רק בערב היה פתוח. ואם אני הייתה צריכה ללכת, אז נסעתי עד חוץ, וזה היה בחורף, פעם אחת באתי, ב3 בבוקר היה רכבת, ויצאתי והיה נורא קר, היה חורף, היה שלג, וברחתי, זה היה רחוק, ומישהו ברח על ידי, ואני פחדתי שזה גבר, מי יודע מה זה, והוא ברח שהיה לו קר, גם, ואני ברחתי יותר, ובאתי הביתה בקושי. מאיפה ברח? מהרכבת, הביתה. ובאתי הביתה ואמרתי, מה אני אעשה פעם הבאה, מה אני יכולה לעשות? ונסעתי. ועכשיו מתי רציתם לבוא לארץ? 66. ולא נתנו? למה? שתמיד היה עורך דין ככה, שלחו לנו מפה מרות, כל מיני פפירס, אבל זה היה לא טוב, וזה ככה תמיד חיפשו משהו. כשבעלי נפטר, עכשיו רגע. בא אחת היה רווק, אבל הוא היה נורא דתי, מרדכי, הוא אמר, אסתר, אפילו ביום כיפור, את מברכה לצאת, אין לך פה מה לחפש. הבן שלך גמר צבא, עוד מיד הבן השני צריך ללכת, ואחר כך לא נותנים לך. וזה יצא ביום חמישי, אני קיבלתי אישור, שאני צריכה לנסוע לאושחורות, לקחת אישור. אני באתי לאושחורות עם דוד היה בחוץ, היה אסור להיכנס איתי, אני צריכה לבד להיכנס. והוא אמר לי ככה, עד שבא התור שלי, הוא אמר לי,
רגע, יש לך בת בגיל 16, קיבלה כבר תעודת זהות, פספורט. יש לך בבית אנקטות, יש לך בבית תמונות, את צריכה להביא, אתה יכולה לקבל. אבל עכשיו 10 עד 12:15 אנחנו פה. אם את לא באה, אז נגמר כל הסיפור. אני יצאתי בחוץ, הייתי לבנה כמו שלג, מעצבים, מהכל, ושלומי אומר לי, ממי, מה קרה? אמרתי כך וככה. לא חשוב, אנחנו הולכים מונית, משלמים כסף כמה שיהיה. אני בחרתי דירה כבר לפני זה, בחרתי דירה וקיבלתי כסף, אבל הגוי תמיד בא, מה יהיה? אמרתי, תחכי בסבלנות. אם אני לא מקבלת עד מאי הראשון, אני אתן לך מפתח, ואני גרה בחדר קטן שם למטה, היה לנו כזה מטבח בשביל קיץ. וכשיצאתי משם, אז הוא אומר להקים מונית. שלמנו הרבה כסף, לבוא רק בברסס ובחזרה. וקיבלתם? באתי הביתה, זרקתי הכל מהארון, הכל נרות, ידעתי שיהיה, אבל לא ידעתי בדיוק איפה זה. זה היה כבר, אני מצאתי 2 תמונות, מצאתי זה אנקטה שצריך למלות אותו, ובאתי, היה לפני חצי שעה, לפני 12. כשנסענו, אז הוא אמר לי ככה, עוד ז'ידוקה, את יודעת מה זה, עוד יהודייה, איך הוא אמר לי ככה, שיגיד לה, שאני ממחרת, איך נסעת הביתה באווירון? אמרתי כן, באווירון, קיבלתי אווירון ונסעתי, אז זה היה כל כך מהר, כך, אמרתי כן, אני נתתי לו מכתב שאני קיבלתי מפה, נראה שיש לי בית, יש לי אדמה, יש לי הכל. מי נתן, מי שלח לך? זה הגיטונין, הבת, היא כתבה ברוסית. מי זאת טובה שהגיטונין? זה תקווה שברעננה גרה. אז היא כתבה ברוסית ואני נתתי לה, זה אומר, בשביל זה את רוצה לצאת, בשביל זה? אמרתי כן, תראי ככה וככה, בלי נפטר, מה אני אעשה פה לבד? אז ככה הוא נתן לי אישור, ביום שישי באתי הביתה אחרי הצהריים, אדי הייתה בבית, בשלה בשביל שבת, והיא הייתה צריכה לעבוד ביום שישי בערב עד שבת בבוקר. ומה היא יכלה? בתבירה. והכל בסתיו, היא אמרת לי, נו מה אני נעשה טוב, סוף בסוף קיבלנו כבר. זה היה שבת, ביום ראשון נסענו לבית קברות. אז הצטלמתם את התמונה של בית קברות? כן. באתי מבית קברות לשוק, קניתי דידים, קניתי משהו ריאלי, וביום שני הלכתי לעירייה, צריך אישור, שאני לא חייבת חשמל, לא חייבת שכר דירה, לא חייבת כלום. כן. והכל קיבלתי, וביום שלישי שלומי עם פרידה נסעו למוסקבה. למה? לקבל את אישור. ולקבל כל אחד קיבל, מישהו היה לו דרכון, קיבל $100. צריך לקחת כסף ולשם להחליף. וככה היה, קיבלתי $400 בשביל 4 תעודת זהות, אדי, אני ושלומי ופרידה. וזהו. כן. וזה היה ביום שלישי, רביעי, חמישי, אני כבר מסדרת הכל בעיריתים, מהכל, ביום שישי יצאנו ב2 בבוקר, אמא ושלומי עוד לא היו בבית, הם היו עוד במוסקבה, אבל יצאנו עם אוטו גדול, 7 ארגזים היה. לאן נסעתם? לצ'ופ, לגבול, ושם לא נותנים להיכנס, איך שלא יהיה הכל מוכן. ומה אני אעשה? אני כבר שלמתי בשביל אותו, בשביל זה. אז אני אומרת, מה אני יכולה לעשות? אז נסענו עם אדית ביחד. מושי עם בומים נשארו בבית. כדי להפיל את הארגזים. כן, עם הארגזים. ואני רואה שרכבת באה ממוסקבה, ושלומי אומר, אמא, פה יש הכל, את יכולה לצאת הכל משהו. אז ככה, אני ברחתי, ברכבת לקחתי הכל, ואמרתי לו, הנה הכל יש מוכן. אז הוא אומר, עוד כזה. אמרתי, בסדר, עוד כזה. וצדנו הכל למטה, והיה ליבוביץ' זה היה איתנו. איזה ליבוביץ'? זה
איזה אני נסבל. אתה לא זוכרת אותו? מרטון, כן, שגם עליה דוד ברוזי. כן. ואני, היה לי כסף עוד, הרבה כסף היה לי. והוא אמר, אתה יודע מה, בכסף את יכולה לעשות הכל. אמרתי, בסדר, לא, אין. והכל... למה נתת כסף? ושלא יפתחו את הרגבים? לא, שלא אותו למטה, ושלא בדקו הכל. פתחו אחת ארגז, והיה שם כזה שעושים פרוות בפנים, כזה חם. הוא פרווה, אבל זה לא פרווה, זה פשוט. וזה הכל היה באותו מכונה כביסה, במכונה טבילה ובכלים וכל. הוא אמר לי אחד כזה, בשביל מה אתם לוקחים אותו בארץ? אז היא אמרה, אני תופרת, אני עושה משם מזה מילים. זה היה ככה בסוד, ולמעלה, זה ואחר כך עוד אחד, זה היה חם. זה כמו דובון, את יודעת, זה כמו יפרם. אז הוא אומר, בארץ אתם רוצים זה לעשות? אז היא אומרת, כן, אני תופרת. ואני שמתי לו כסף 100 רובל בכיס. והוא אומר, בסדר, הכל בסדר. סגר, וזה, ארכה פתח עוד אחת. הוא אומר, אין פה מה לחפש, זה בכסף היה. זה הכל שמעתי, זה הכל ישנים. וזה ככה היה יהודה. והארגזים יצאו באותו ערב. שהוא אמר, המנהל מהכל הזה, הוא אמר שהוא לא רוצה שיהיה במאי הראשון, שם היה חג גדול. הוא לא רוצה שהארגזים יהיו בחוץ. וזה היה ארגזים גדולים, 2 מטר עד 1.50 מטר. אז יצאו אותו, וכסף הכל היה. עלה לי 3,000 רובל באותו יום שישי בשביל ארגזים. שמושי היה צריך לצאת לזה, אז בבוקר הוא קם, חורף זה היה, הוא לא מרגיש טוב. אבל מושי צריך ללכת לבית ספר. לא, אני לא מרגיש טוב, אני לא הולך. באותו יום לקחו הם לקונסומול, והוא לא רוצה לצאת, הוא לא רוצה לקונסומול. והוא אומר לי ככה, אם את נותנת 10 רובל לרופאה, אז היא נותן לך פתק שאני הולך. הלכתי לרופאה, וככה ב-11 בצהריים, אמרתי ככה וככה, הבן שלי לא מרגיש טוב, יש לו הון וזה, למה לא באת? אמרתי, איך הוא בא ככה בחוץ חורף הזה, הוא לא יכול לבוא. אז מה אני אעשה? אמרתי, אני לא יודעת, שמתי לה 5 רובל בכיס, אמרתי, אני רק רוצה פתקה שהוא לא מרגיש טוב, שהיה לו הון, היה לו אנגינה, היה לו גרון, על זה. אז היא כתבה כבר ב5 רובל כתבה. מחר הוא אומר לי, נו, אם אני עכשיו כבר בלי, אני הולך לבית ספר. אמרתי, מה היה אתמול? אני לא רוצה לקונסומול. זה, יהודה, אני לא יכולה לספר לך מה אני עברתי שם. הוא היה, הוא לא רוצה ללמוד אוקראיניש. אנגלית כן אוקראיניש. פעם אחת קראו לי בבית ספר, שאני לקחת מורה בשביל אנגלית ואוקראינית הוא לא יודע. אמרתי, בקושי אני חיה, לא שאני. אני קיבלתי 30 רובל בשביל 3 ילדים בחודש. הלחם היה 40 אגורות. כמה נשאר לי? 60 אגורות, נכון? 60 אגורות בשביל 3 ילדים, מה זה היה? ביום? ביום. 30 רובל בחודש, תעשי חשבון כמה. שנה, את עבדת שם? לא. באוקראינה לא עבדת? מושי, זה. שנייה. כן, מי עבד? מי עבד? שלומי עבד בסופרמרקט בידי עבדה. ואת לא עובדת שם? אני קיבלתי עם אח שלי חבילות, ואני מכרתי אותו וככה. לפני שסבא שלי נפטר, עבדת? כן. במה? בבית קפה. מה עשית שם? עשיתי כלים. וזה היה... היה שם אנטישמיות? מושי, פעם אחת עם החבר שלו עם גוי, שהיה גוף, אז משהו סורית, אז הוא אמר, לכי לפלסטינה. אחר כך אמרתי לאמא שלו, שהיה לנו בור, הם באו בשביל מים, אז אמרתי לו, למה אתם... לא היה לכם ברד בבית? הבור לא היית? כן, אבל לא היה ברד בבית? לא היה. עד מתי היה ברד כבר? לא היה, בכלל לא היה ברד, רק מהבור, לקחנו מים. עד 72? עד 70, שאתם באתם... היה בור, אבל היה גם ברד בבית. לא היה ברס.
לא נכנסנו הביתה. לא היה ברס, רק בור היה, זה. הבית שלכם נהרס. אני יודעת. אמרו שלא היה מרן מים וזה. והיה... וזה הוא אמר, אמרתי לה, תראי, אתם לומדים יודעים שפלסטין, אנחנו יוצאים לפלסטין אפילו אתם לא אומרים. שאחר כך שאני קיבלתי, אז היא אומרת, חבל שאתם נוסעים, אתם פונדמנט, אתה יודע מה זה פונדמנט? שעושים בית, ואני נוסעים יסודות. למטה, שזה יהיה... יסודות. אז הוא אמר לי ככה, אתם פונדמנט ואנחנו רק קירות. אם פונדמנט יצא, אז קירות נופלים. וככה. והמורים לא היה מותר להגיד שהיהודי בבית ספר? הקומוניסטים? משה עם בומי הלכו להגיד קדיש בשבת. הם הלכו כל יום, אבל בשבת היה נורא גשם והלכו בבוקר, ומשם הלכו לבית ספר. ותמיד היה מישהו יוצא בחוצה לראות אם אין מישהו בחוץ. למה? שהיה אסור ללכת בבית כנסת לילדים. לילדים? שהם למדו שאין אלוהים, ואנחנו למדנו בבית שיש אלוהים. אז זה היה אנטיסמט. אז באותו זמן אף אחד לא רוצה יותר זקנים מבוגרים ללכת בחוץ לראות שהיה גשם חזק. ומשה אמר לנו, בואי אחי, משהו יהיה, אנחנו מורחים ללכת ב8 יהיה בבית ספר. יצאו בחוץ, היה בית כנסת, בדיוק היה מורה אחד. אתם הייתם בבית כנסת? אז הוא אמר משה, כן, הלכנו. זה היה שבת, הוא בא הביתה, הוא אומר לי, ממי, ביום שני, אתה צריכה ללכת לבית ספר. אמרתי, אני לא הולכת. ביום ראשון לא היה בית ספר. יום שני שלחו אותה הביתה שאני אבוא. אני באתי והייתי עם עצבים, כבר אני ידעתי מה מחכה לי. אז נכנסתי והוא אומר לי ככה, נו, הבן שלך היה בבית כנסת, כן, היה מה, אגיד שלא? כן, היה בבית כנסת, אבל למה? אתה יודע שאסור ללכת בבית כנסת, ילדים אסור ללכת. אמרתי, תראי, היה אבא, לאבא צריך להגיד תפילה, אבל אסור. אמרתי, בשבילהם אסור, בשבילי, אני, אמא עכשיו ואבא גם. אני צריכה שהם הלכו יום בבוקר ובערב לעשות תפילה לאבא. לא, אנחנו מורידים נקודות. אמרתי, מה זה נקודות? בציון? ציונים. אז אמרתי, אתם מורידים, אבל משהו נשאר בראש, זה נשאר. ומה את חושבת? הוא לא קיבלו. היה גם סיפור פעם שהיה מורה שמוישי דחף בתוך ארון. מה היה? זה היה סיפור אחר. מה היה? הוא לא יודעת מה היה, שהוא אמר לו שהוא שיכור. למי? למורה, מוישי. הוא אמר ז'יט, הוא אמר ז'יט, אתה יודע, זה היה מילה לא יפה. כן. אם אמרו יברי, זה היה משהו, אבל ז'יט זה היה נגד, כן. זה היה כמו פשיסטים. אז הוא אמר ז'יט, אז הוא אמר למושי, אני ז'יט, אבל אתה שיכור. וגם קראו לי בבית ספר. למה הוא אמר? אמרתי, מה אתם רוצים מחיים שלי? אני לא אמרתי שאני, אם הוא אמר משהו הוא ידע. הוא אמר מושי, אני ראיתי שאתה שתית בסופרמרקט, איפה דוד עובד, איפה אח שלי, הוא לא מדוד, איפה אח שלי עובד, הוא נתן לך לשתות וודקה, נכון? הוא אמר, מי האח שלך? אז הוא אומר, אתה יודע מי אח שלי, אני לא רוצה להגיד. אם הוא אומרת, אז זורקים אותו מעבודה. שואלים. איך אומרים, מגהנום אנחנו יצאנו משם.